הביא אותי לומר מילה אחת על הכותרת של הספר שאני מדבר עליו. מדע עליז. והוא כותב באיטלקית גאיה סיינציה. מה זה מדע עליז? אתה מתחיל לחשוב על איזה מדען בסטנפורד שרוקד לצלילי המנדולינה, או אתה מתחיל לחשוב על זה שאתה עוסק במדע ואתה מאוד שמח? makes no sense. מה זה מדע? מה זה פה מדע? בגרמנית, בעיקר בגרמנית של המאה ה-19, מדע היה מילה, ויסנשפט, הייתה מילה כללית למשהו שאנחנו יכולים לקרוא לו דעת. לאו דווקא מדע במובן החמור של הוכחות וניסויים ומסקנות, אלא סוג מסוים של דעת. כמו שאצל הגל, שפיני כתב עליו, יש בסוף הדרך מגיעים לאבסולוטס ויסן, זאת אומרת, דעת מוחלטת. אצל ניטשה לא מגיעים לדעת מוחלטת, אבל מגיעים לדעת מן הסוג שדיברתי עליה קודם. לדעת את טיבו חסר האשליות של הקיום. להפנים אותו ולמצוא בו כוח ושמחה. כוח ושמחה. אם אתה מוצא בו כוח ושמחה, יש לך פרולישה ויסנשפט. יש לך מדע, דעת שמחה. הפקת שמחה ממה שאחרים היו מפיקים מתוכו פחד וייאוש. וזהו העולם ללא האלוהים שהוא מדבר עליו. פה אני רוצה רגע לחזור לספינוזה. העולם ללא אלוהים. אצל ספינוזה העולם הוא גם כן עולם ללא אלוהים, אבל במובן אחר ופחות רדיקלי.